בשנה מעוברת, פרשת צו נופלת תמיד בסמוך לפורים. הבדיחה מספרת שהיה מישהו ששאל את הרב שלו, איך זה שיש פרשה על שם חיה לא כשרה? אומר לו הרב, איזה? אומר לו צו. אמר לו, לא, צו זה בבב, צו זה ציווי. תהיה זריז, תהיה מצווה. עוד חיה שלא נמצאת בפרשה זה הכיפוד. לכיפוד יש יכולות אדירות. הוא מסוגל לטפס, הוא מסוגל לשחות, הוא מסוגל לרוץ יחסית מהר. אבל היכולת הכי מדהימה זה ההתכדררות. יש לו קוצים, אתה מנסה לגעת, רוב אי אפשר לגעת בו. רוב הטורפים לא מסוגלים עליו. הוא ממש דוקר את כולם אחרי שהוא מתכדרר. בניגוד לכיפוד, שהוא סוליסט רוב חייו, נמצא לבד, נפש האדם דורשת קרבה. אנחנו רוצים להתקרב לאלוקים. לצערנו אין קורבנות היום, רוב פרשת צו מדברת על פרטי הקורבנות. אבל אין היום את זה, אז מה שנשאר זו התפילה. יהי רצון שנדע לנצל את הערוץ הזה של הקרבה לאלוקים דרך התפילה. שבת שלום.